אנחנו רוצים להתחיל בעזר השם יתברך, כל אחד ואחד לפי גבודו ומעלתו, צעים כעת. יום גורלי לעם ישראל, וואי וואי, יום גורלי מאוד מאוד לעם ישראל, יום שעם ישראל עכשיו בוחר ומחליט מה רוצים, האם הולכים השם הוא אלוקים, או חס וחלילה וכו' וכו'. אתם יודעים, הרמב"ם כותב, בהלכות תשובה, כותב הרמב"ם שאדם נידון, שאדם נידון לפי רוב המעשים, ככה כותב הרמב"ם, שאם יש לבן אדם רוב זכויות, אז האדם הזה נקרא צדיק, ואם האדם יש לו רוב אמונות, אז בר מינן להיפך, ככה כותב הרמב"ם. אומר הרמב"ם, וכן מדינה, או עיר, עיר שיש לה רוב זכויות, נידונת ישר לטובה וכולי, ואם בר מינן העיר הזאת יש רוב בר מינן, אז חלילה וחלילה, והנה רבי ישראל, היום זה כביכול יום שהתורה שתהיה כאן, והשיעורים שיהיו כאן בעזר השם, זה יהיה סייעתא דשמיא גדולה להצלחת המערכה, שהבורא יתברך יעזור בסייעתא דשמיא, שכך התורה יפרח וירבה. למה? כי זה מאוד מסוכן, עובדיי, זה לא פשוט בכלל. אם חס וחלילה וחלילה, רוב עם ישראל יבחרו לא בהשם יתברך, יבחרו לא בתורתו של השם יתברך, יבחרו השם ישמור ויציל, כל מיני דברים צדדיים שלא קשורים ליהדות שלנו. ואדרבה, אז מלא בישלמה, אם זה פעם היה ימין, שמאל, זה היה ויכוח, בסדר גמור, כן, אז כל אחד לפי האידיאל שלו והעניינים שלו, אבל עכשיו זה ויכוח, זאת אומרת, עכשיו המוטו, כאילו נגמר הבעיה, אין כבר בעיות עם ערבים, ברוך השם נסראללה הפסיק לייצר טילים, גם החמאס ברוך השם התחיל יותר ארבס, כן, הם התחילו לעשות ארבס, עוגות, זה, אין, נגמר הבעיה, אין כבר, אין טילים כבר, אין שום דבר, הערבים זה כבר לא על נושא, ברוך שהסתדרנו עם ערבים, עשינו אתם שלום, אנחנו סיכמנו שנעשה יום-יום, כן, שיעור פעם אחת אצלם, שיעור אצלנו, שיעור אצלם, שיעור אצלנו, כן, בסדר, שתבח שאולה, אני סגרתי עם הרב לוינשטיין והרב פנגר, גם שגם נלך קצת לקלקיליה, יאללה, ברוך השם, הכל הסתדר כבר, אין בעיה בכלל, כן, זה הבעיה, מה שנשאר עכשיו, זה רק לטפל בחרדים, זה מה שנשאר. אז היום בנורא, רבותיי, ואני מתבייש, אני אגיד לכם את האמת, אני מתבייש, אני כל לילה מסתובב במקום אחר, ואני רואה את המודעות בכל הארץ, וממש בושה וכלימה, זה ממש בושה וכלימה, ממש בושה. אנחנו רוצים לעשות את זה מחאה גדולה, אנחנו לא אנשי ריב ולא אנשי מלחמה, אבל לפחות בלב שלנו נדע לקעקע את זה, רבותיי, זה בושה וכלימה, איך הציבור הולך שולל, אחרי אנשים שמצהירים בריש גלי, מצהירים בריש גלי, אנחנו לא רוצים דת, לא רוצים דת, לא רוצים את השבת, לא רוצים את הקדושה ואת התורה. לא יום הכיסובה, אני אספר לך רק שלפני כמה שבועות בהידברות, כן, מתחילת אלול, עשינו כנס גדול של רבנים. דרך הידברות הזמינו את כל הרבנים, והגיעו כל רבני השטח. רבני השטח הכוונה, הרבנים שמדברים בציבור וכולי, הזמינו את כל הרבני השטח, ועבדכם הנאמן גם היה, כל המרצים, כל התלמידי חכמים, רבני קהילות וכולי, שבנו שם לטקס עצות, איך להצליח את המערכה, איך לסדר שהמערכה תהיה כמו שצריך. רבותיי, אז שם בהידברות, אתם יודעים, יש להם הרבה הרבה תכשירים ועניינים. שם הרבה כלים להראות לזה, הם יראו לנו רבותיי מה קורה במדינה, זה היום ונורא. יראו לנו חתונות, השם ישמור ויציל, חתונות בעייתיות, כן, אם זה תערובת של גויים ויהודים, ואם זה חתונות שכל אחד ואחד מבין שלא קשור לאמא ואבא רחמנא ליצלן, מה שמכניסים לילדים, כן, יראו לנו שם עושים בר מצווה לכלב, שם ישמור ויציל, מכינים לו תפילין, כאילו מוקי שלנו הגיע למצוות, כן, הסתבר שמולד, מוקי הגיע למצוות, זה היום ונורא, כן, וכנראה אחותו רקסי גם, שתגיע לבת מצווה, גם יעשו לה איזה חתונה קטנה, שם ישמור ויציל רבותיי, זה היום ונורא, זה מה שרוצים, זה, גם אנחנו, אני באתי בבית חילוני, אני גדלתי בבית ספר חילוני, אחרי זה עברתי לממד. ליד הבית שלי זה אותו דבר, זה גן חיות וזה גן חיות אנכי, כן, אין הרבה הבדל. אבל ברעיון, אבל גם בחילוני וגם שם בממד שהוא היה חילוני, אז הממד שם, רובם וכולם, זה, כולם רצו דת, כולם רצו יהדות, דת. לא אמרתי עכשיו שהבנות יגדלו זקן וילכו עם שלים, לא אמרתי. דת מינימלי, דת, יהדות, מסורת. הנומה זורמה, אמר רבנו בכיה, הנומה זורמה אלה בתורתה. לכן רבותיי, אנחנו צריכים את הלימוד הזה. יש כאן היום זיכוי רבים גדול, רבותיי. אלה המקומות יכול להיות, אני גם חושב לעצמי, כל כך השם יתברך נהנה מהבר ברב הזה, יש כל כך הרבה נחת בשמיים שהרבה אנשים באים, ובמקום להזין לרדיו כל שנייה לרעיון של זה ולרעיון של זה, אנשים באים יושבים ושומעים דברי תורה וחיזוקים ועניינים, בפרט שהעסק כאן מגוון, נראה לי שהשם יתברך כל כך שמח, אמר יאללה נעשה להם בחירות והכל יהיה בסדר, כן, צריכים הרבה הרבה סייעתא דשמיא והרבה ישועה, לכן צריכים תורה לפני השנה הבאה תש"פ, תהיה שנת פרנסה, תהיה שנת פדיון, פריה ורביה ובתורה, השם יתברך רוצה שהשנה הזאת תוכל לטובה על ידי הכוח של התורה שלנו, על ידי הכוח של המעשים שלנו, זוהי העבודה שלנו. אז רבותיי, אני ניגש ישר לעניין, מה צריכים לעשות לקראת השנה הבאה? כולנו מחכים, כולנו רוצים להגיע לשנה טובה, שנה יותר נהירה, בהירה וצעירה, אנחנו רוצים כולנו שיהיה אש רבותיי, ואם כן, אנחנו שואלים את עצמנו במה אפשר להתחזק הכי הרבה, מה צריכים לעשות? כולם הרי צועקים עכשיו אלול, אלול, כן? כל הדרשות שתלך בארץ שמעת הרבנים, אלול, אלול, רבי ישראל, אלול. אצל לידאים, בכלל בקושי, אצל לידאים הקלאסיים, זה משהו חבל על הזמן, כן? הם צועקים, אלול, כאילו, זה הדרשה, אלול, רבי ישראל. זהו, הוא בשקט. זה אלה, אלול, רבי ישראל. נו, אלול, אלול, נו, מה עושים באלול? אלול זה אלול, מה עושים באלול? אה, ומה אתה עושה, אם תשאל מה אתה עושה באלול? אלול, זה המהלך, כן? אני יודע שלידאים חבל על הזמן. כי זה אלול הכי קשה שיש בעולם, והכי רציני שיש בעולם, כן? הפעם זה לידאי אחד, הם אפילו לא מתחתנים. דרך אגב,
טעים באלו לא מתחתנים. ויחסידים חופשי, יחסידים זורמים, אוכלים, מתחתנים, קרנפים, אין שום בעיה, אבל ברעיון, זה הליטאים לא מתחתנים אפילו, ברוב הפחד. יש לדון אצל הליטאים בדיעבד, אם אדם קידש אישה, אם הקידושין חלין או לא, עד כדי כך. הם לוקחים את זה קשה, קשה, וטוב, ככה צריך. איזה ליטאי אחד פגש חסיד. אמר לו, זונדל, בוא לכאן, בוא שנייה רגע, בינג'ה, קימריים. אמר לו, כן, אמר לו, תגיד לי רגע, זונדל, מה, אתה לא מתבייש? אני שמעתי שאתה מתחתן באלול. שמעתי שהחתונה שלך באלול. מה, אתה לא מתבייש? מה, אתה לא יודע שאלול זה ראשי תיבות, אין להתחתן ואין להתארס? אמר לו, מה, זה ראשי תיבות של אלול, אין להתחתן ואין להתארס? אמר לו, בטח, מה חשבת? אמר לו, אני חשבתי הפוך. אמר לו, מה? אמר לו, אלול זה ראשי תיבות, אתה ליטאי ואני לא, כפרה עליך, כן, אתה ליטאי, אין בעיה, אתה יכול להתחתן. יש הכל כבר, הנה, החבושים הגיע היום. מה נשמע רבנו, הכל בסדר? נתחיל מהנס קפה ברשותך, ברוך אתה אדוני, ראינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, אלול זה יסוד גדול ורב, זאת אומרת כל אחד ואחד, הנה אצל ליטאים לוקחים את זה בעוצמה של עירה ופחד וכולי. אני תמיד אומר, כן, המשגיחים עושים בהכנות בבין הזמנים, לפני בין הזמנים הוא עושה הכנות ליד המראה, מכין את הפרצוף, הוא צועק אלול, לא מספיק, אלול, או זה מפחיד, ככה, זה הוא בא, הוא מצייר את הפרצוף, זה דוסיס לפרצוף, זה אני מגיע, ככה, בסדר גמור, זה מצוין. יש, רבותיי, אתם יודעים מה הולך בעולם הישיבות עכשיו, אני צוחק, כן? זה מה הולך עכשיו בעולם ישיבות, לכו לישיבות בבני ברק, לכו עכשיו לאוכל סטרי בבני ברק, תראה איזה אלול, תראה מה זה. 9 בבוקר אין מקום לזוז, רבותיי, 9 בבוקר אין מקום, שטייגן, אש, תפילות, בחום וכולי, זה משהו מיוחד, רבותיי, אלול, וואה, בישיבות זה עולם, לא נחים דקה, יום הדין, אך, כולנו זוכרים, זכור תזכור רחמים, יום הדין, אפר כסו זה עמים, פנת הדין, איזה אש, כולם לומדים בהתמדה, בהירה, בחשק, בשמחה, זה אלול אצל הליטאים, כן, ליטאים וגם הספרדים, אבל אצל החסידים אלול זה קצת עולם אחר. מה הכוונה? זה ימי שמחה, ימי גדולים, כותב המאור והשמש, תשמעו טוב רבותיי, מקובלנו מרבותינו, תשמעו טוב רבותיי, שימי אלול הם ימי יראה, ימי פחד, גם מקובלנו מרבותינו, אבל כל זה עד שהגיע רבנו הקדוש הבעל שם טוב לעולם. אבל מימיו, מיום שהגיע הבעל שם טוב הקדוש לעולם, האלול צריכים לעשות דיבוק חברים ושיחת חברים, ובפרט להתקבץ בלילי שבתות ולעשות שירי שבת בהורגה ובשמחה לאדון שמיים, כך הוא אומר. זאת אומרת, להתקבץ בליל שבת ביחד ולעשות טיש כזה, טיש, כן, עונג שבת, כן, זה אשכנזים עושים טיש עם קיגל, זה הספרדים גרעינים ובפקורן, כל אחד ואחד מה שהוא נוהג, אבל למעשה להתקבץ ביחד ולשיר שירים למלך. הוא אומר, וככה האלול הזה יפרח וירבה ויעלם על המעלה. זה הכוח הגדול, רבותיי. מה העניין? אני אסביר לכם בדיוק מה העניין. יש שבט מוסר אדיר ורב, שאני כל כך אוהב את השבט מוסר הזה. כל אלו שמגיע, אתם יודעים, אצל באלול, אצל החסידים וגם אצל הרבה הרבה קהילות, שרים את השיר השבעתי אתכם בנות ירושלים. קוראים את השיר הזה, השבעתי אתכם בנות ירושלים? השבעתי, השבעתי אסכם, השבעתי אסכם בנוי סירישו לורים, אם תמצאו ננאי ננאי אסדוידי. יש כאלה מסתכלים עליי כאילו נפלתי מהירח. מה עדיף? שנה טובה לדוד גיבור יושב על משמרת? מה עדיף? מה עדיף? דוד מכפר סבא? מה עדיף? וגיצור רבי ישראל, זה, אה? מוכרים בזו השם תכף, בקיצור, טוב, בקיצור רבותיי, אז אם תמצאו את יודעים מה תגידי לו, רב שאת, שחוי לה סבא ואני, שחוי לה דבא אני. הכנסת ישראל אומרת לגויים, לבנות ירושלים, אם תמצאו את בורא עולם ודודי, מה תגידו לו שחולת אהבה אני? באלול רבותיי, בן אדם אומר להשם, ריבונו של עולם, תדע לך, כל מי שיגיד לך משהו, להבדיל, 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 אדם שהוא מאורס, אז הוא רואה את אח של הכלה, אומר, תסולח אותך שג'וג'ו חולה עליה, כן, תסולח, כן, כן, שאלה מה, כן, סולח, להבדיל, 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 אלף אבי הבדלות, כן, בן אדם רואה את ארוסתו וכולי, אתם יודעים, לפני החתונה, הבן אדם בשבילו, זהו, ארוסתו, יונתי, רעייתי, תמתי, אחרי החתונה זה סוסתי ברכבי פרות, אם איתך רעייתי, ואיך ישמן תחייה לדוד ביתנך רמת חיטים סוגה בשושנים, ואיזה אף קולב נהיה לך, הפך כמגדל לבנון, צופה בעיני דמשק, זה, אחרי החתונה, כן, איך אומר הרב לסרי ידיד נפשי, אומר, הוא אומר שלפני החתונה הבחור אומר לבחורה, תאמיני לי, אם את צריכה לסבול שאני אסבול, אם את צריכה להיות חולה שאני אהיה חולה, אם את צריכה לקבל מכה שאני אקבל מכה. אחרי החתונה אומר לה, אם את צריכה להיות אלמנה שאני אהיה אלמן, ככה אבל, כן? תגידו רבותיי, זאת אומרת, הבן אדם לפני החתונה, באורות, חבל אבל באורות, אש, כן, אחרי החתונה, זה סיפור אחר לגמרי. היה את אחד אמר לבן שלו, בני יקר, אני ואימא שלך, היו לנו 22 שנים של שמחה ואושר,
אומר לו, אבא, מה קרה אחרי זה? הוא אומר, אחרי זה הכרנו. בגיל 22 התחלנו להכיר, כן? הוא חשב בחתונה, כן, ככה. ואחרי זה הכרנו, השם ישמור ויציל. לא, בקיצור, שיהיה חלה, מוריי ורבותיי. אומר הזוהר, אומר השבט מוסר, שעם ישראל שרים את השיר הזה באלול, אם תמצאו להגיד לברור עולם, ריבונו של עולם, איפה שלא תהיה, ואיפה שלא תהיה, ריבונו של עולם, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. שחולת אהבה אני. שרים את השיר הזה, רבותיי, והפזמון, אם אתם מכירים אולי יותר. מה תגידו, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. מה תגידו, מה תגידו לו? חולת אהבה אני. אוהבים את אהבת השם נורא. אך, אוהבים את השם בלי גבולות. זה באלול, רבותיי. ככה נהוג אצל החסידים. מאז שהגיע רבנו הקדוש הבעל שם טוב לעולם, העבודה היא לא ביראה, העבודה היא באהבה. ודרך אגב, יש פה גמרא מעניינת, וככה השבט מוסר מסביר את זה, ואני אגיד את זה. הגמרא מספרת מסרת מכות. מה ידועה? חזקיהו מלך יהודה וישעיהו בן אמוץ. הגמרא אומרת שהשם יתברך נגלה לישעיהו ואמר לשמה ישעיהו, לך לחזקיהו, דבר איתו, שם אני אביא לך את הנבואה. אומר לו, ריבונו של עולם, אני לחזקיהו, אני נביא. נביא לא הולך למלך, נביא זה יותר, זה רוחני, מלך הוא גשמי. אמר לו, לך אליו ג'ונם, לך, לך, רפתם. לא, לא רפתם, נה רפתם, לא רוצה ללכת. טוב, הלך לזה גמרא עם ביור פרסי, כן? הלך, כן, זה שוטינשטיינו רוז, כן, מה שכזה, כן, ככה. בקיצור, רבותיי, הלך למי? הלך לחזקיהו מלך יהודה. אמר לו, טוב, ישעיה לא רוצה לבוא אליך, אז לך אתה אליו, לך אתה אליו. טוב, הוא הולך אליו, רבותיי. הוא רוצה, אומר לה, השם יתברך, ריבונו של עולם, לא, לא, אני לא הולך אליו. למה? אני מלך. מלך, מלך במשפט, מלך במשפט ימיד ארץ, אני צריך להיות עקיף וכולי, לא שייך, אני לא הולך. אמרו לו, לך אליו, לך, קיצור, לא הולך. רואי ורבותיי, בקיצור, זה לא רוצה ללכת לנביא, לא רוצה ללכת למלך, כי לא מכבוד הנביא ללכת אל המלך. והמלך לא רוצה ללכת לנביא, כי אין מכבודו של המלך שילך אצל הנביא. נמצאים פה עכשיו בסירה רצינית, זה לא רוצה ללכת לזה, זה לא רוצה להגיע לזה, השאלה היא מה עושים? מה עשה השם יתברך, רבותיי? עשה את חזקיהו מלך יהודה חולה. עשה אותו חולה. וככה, הוא היה צריך לבוא אל הנבואה, כן? הוא היה צריך לבוא לנבואה ולהגיד לו, חזקיהו, אתה לא התחתנת. אתה נשארת רווק, ואז הוא אמר לו, צב לבתך כי מת אתה. צב לבתך כי מת אתה. אתה לא עסקת בריאה ורבייה, לא הבאת ילדים לעולם, ולכן, צב לבתך כי מת אתה. טוב, הוא היה צריך להגיע אליו. אומרת הגמרא, והם לא רצו להגיע, כמו שאמרתי לכם, זה לא רצה להגיע לזה, וזה לא רצה להגיע לזה. מה עשה השם יתברך? עשה את חזקיהו חולה. למה חזקיהו דווקא חולה? ולא ישעיהו היה חולה. מה העניין? אז קודם כל, חזקיהו היה חולה. אמר השם יתברך לישעיהו, אין בעיה. אתה צודק, אולי זה לא מהכבוד שהנביא הגיע למלך, אבל עכשיו הוא חולה, גש אליו. אל תבוא אליו עכשיו מדין כבוד המלך, או מדין כבוד העניינים. גש אליו עכשיו מדין ביקור חולים, אבל אדם חולה, ויש מצווה לבקר את החולה כידוע. לך אליו כעת עכשיו מדין ביקור חולים, זה היה נידון. ואז הוא הלך כביכול לבקר אותו מדין ביקור חולים, ואמר לו גם את הנבואה שהשם יתברך אמר לו לומר, עד כאן. אז דרך אגב, כולם שואלים, למה חזקיהו חולה? למה שישעיהו לא חולה? הסיפור, כן, שאלה ברורה, כן? למה חזקיהו המסכן היה חולה? למה המלך חולה? ולא ישעיהו. אלה שומרים שבאמת ברור העולם מבין שהנביא יותר גדול מהמלך, כי הנביא זה אדם, כותב הרמב״ם, שהנביא מקבל נבואה, הוא פושט צורת החומר, פושט הצורה מהחומר ואז הוא מקבל את הנבואה. זאת אומרת, הנביא הוא הרבה יותר גבוה מאשר המלך, שהמלך כביכול זה עניינים גשמיים שבזה הדור, אפילו שחזקיהו המלך יהודה היה קודש קודשים, אבל התואר נביא זה הרבה יותר מאשר תואר מלך ישראל, ולכן השם יתברך עשה את מלך ישראל חולה ולא את הנביא. זה למעשה נקודה אחת. נקודה שנייה, שזה יפה, כן, פריים וולוז'ין פעם אחת הגיע, פריים וולוז'ין פעם אחת הגיע לבקר איזה גדול בישראל שחלה. טוב, הגדול בישראל הזה חלה. בא רב חיים וולוז'ין, בא לבקר אותו. הוא מגיע לבקר אותו, אשתו של אותו גדול נעמדה על הפתח, אין כניסה. אף אחד לא נכנס. מה קרה? אני רוצה לבקר את החולה. אמרו לה, גברת, זה רב חיים וולוז'ין, זה לא רב חיים מהפלאפל ומהבוריק, זה רב חיים וולוז'ין. זה תלמיד של הגאון מווילנה, בן אדם יודע את כל התורה כולה, פשט, רמז, דרס, סוד, יודע הכל. יודע באמת, כן, לא סתם, כן, יש כאלה גם. איזה אחד אמר לתלמידים שלו, אני יודע את כל התורה כולה, פשט, רמז, דרס, סוד. אני יכול לדרוש את כל התורה כולה, פשט, רמז, דרס, סוד. אמרו לו, בכבוד, תן לנו דרשה כזאת. אמר פרשת שבוע זה וישלח, היה פרשת וישלח. אומר, אני אתחיל אתכם מהפשט. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. אמרו לנו, הוא אומר, זה הפשט. טוב, בסדר, מה הדרש? מלא מן הדרש. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב, זה הדרש. אמרו לו, יפה, מה הרמז? אומר להם, וישלח. מלאכים, זה כביכול הרמז, כן? אמרו לו, מה הסוד? אמר, יש לך יעקב מלאכים לפניו.
חונדול על כל הראש, זה החונדול, טול השכלה בכלל, ככה אמר להם, שיודע לדרוש צועק כל התורה כולה, פשט רמז, דרש וסוד, חונדול רציני. שייך הלאה, ברי ורבדל, שייך הלאה, בקיצור, אני ממשיך כמו שאמרתי לכם, טוב, הוא בא לבקר, חיים וולוז'ין, בא לבקר את אותו גדול בישראל, מגיע, יש לך כוח גדול, תודה רבה. בא רב חיים וולוז'ין לבקר את אותו גדול בישראל, הוא בא לבקר אותו. טוב, היא עומדת על הפתח, עמדה עם שרירים, עננים, אתה יודע, זקן, עמדה, אין כניסה. אמרו לה גברת ג'ונם, זה רב חיים וולוז'ין, זה איש קדוש זה, ג'ונם. אני באתי פעם אחת לקנות חליפה במאה שערים, חליפה של חסידים. אז אמרתי לה, זה בוחר פרסי אחד, אמרתי לה, שמע, תעשה לי הנחה, תעשה לי הנחה. אז זה חליפה כזו של חסידים, לימים נוראים, שזה כרגע פסים כאלה וזה. אז הוא אמר לי, הנחה? אמונה ישמור, מותק, מה קרה אותך? מה קרה לך כאילו? מה קרה אותך? אני עושה את זה בידיים שלי, יש בזה קדושה, קדושה, נתקע, קדושה. מה אתה רציני? יש פה רב חיים וולוז'ין, אלו גברת, יש כאן אדם קדוש, ככה עומד בפתח. אמרתי בסדר, בסדר גמור, אין שום בעיה, בסדר גמור, אין בעיה, סגרנו את הנקודה. אמר רב חיים וולוז'ין, תעזבו אותה בשקט, רק תנו לה פתק. ביקש להעביר את זה לרב ששוכב על ערש דווי, כן, נפל למשכב, ביקשו להעביר את זה לרב. טוב, היא את זה הייתה מוכנה להעביר, פתק מרב חיים וולוז'ין הייתה מוכנה. טוב, הגדול הזה בדור, הגדול הדור הזה מתעורר. הוא רואה פתק של רב חיים וולוז'ין, מה הוא רואה כתוב שם? כבודו יישב לי היום קושייה גדולה שהייתה לי במסכת ברכות בדף י' שהגמרא שאומרת שחזקיהו מלך יהודה אני החולה ותמיד תמדתי למה חזקיהו היה אני רוצה לשמוע אתכם חבר'ה מה תגידו מה תגידו לו שחוי לסבא ואני שחוי לסבא כולם כולם לא אוי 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 מה תגידו אוי מה תגידו לו שחוי לסבא אבא ואני אוי אוי מה תגידו אוי מה תגידו לו שחוי לסבא כולם אני כולם חזק באש אוי מה תגידו לו עכשיו בן זכאי כמו ויז'ניץ אוי תחדק אוי מה תגידו מה תגידו לו שחוי לסבא
אני אוי מה תגידו, אוי מה תגידו לו, אוי דת שחוי לסבא אני, אוי מה, אוי מה, אוי מה תגידו, אוי מה תגידו לו, אוי חוי לסבא, אבא ואני. אמר לו הרב, ישבת לי את הקושייה, למה חזקיהו היה חולה ולא ישעיהו? עד כאן רבותיי דברי הגמרא עם ההסבר היפה של רב חיים וולוז'ין. בואו נעבור לחידוש של השבט מוסר. אומר השבט מוסר, הוויכוח שהיה בין חזקיהו לבין ישעיהו זה בעצם הוויכוח בין עם ישראל לבין כנסת ישראל להשם יתברך, שנים על גבי שנים מדי דורות. כנסת ישראל אומרת, ריבונו של עולם, שוב אליי, ריבונו של עולם, השיבני השם אליך, שיבני השם אליך, ואחרי זה ונשובה. עם ישראל אומר להשם דרך ריבונו של עולם, שיבנו השם אליך ועד נשובה. קודם כל אתה ריבונו של עולם. אומר ברור עולם, מה פתאום? מה פתאום? שובו אליי ושובו אליכם. מה פתאום? השיבנו, שובו אליי, השיבנו, שובו אליי, שיבנו, שובו אליי. ויכוח גדול רבות בשנים, רבות בדורות של כנסת ישראל והשם יתברך. ואנחנו צועקים רבותיי לפני סוף השנה לברור עולם, ריבונו של עולם, הוויכוח מי יבוא למי זה ויכוח יפה, כמו שהיה ויכוח של חזקיהו וישעיהו. אבל עכשיו ריבונו של עולם, תראה אנחנו חולים, אל תבוא אלינו מדין הוויכוח מי יחזור בתשובה ראשון ומי יתקרב ראשון. עכשיו אנחנו נהיינו בעיה בגלות, ריבונו של עולם, תראה מה קורה לעם ישראל בחוץ. ריבונו של עולם, השבת עומדת לרמז, בר מינן החינוך הקדוש והטהור הולך לאבד כיוונים, השם ישמור ויציל. אנשים שרוצים להתנהג בדרכה של תורה בהפרדות וכולי לא יכולים לעשות אירוע נורמלי בהפרדה, לא לדבר על המחלות של כל החולים, השם ישמור ויציל. בשנה האחרונה 27-28 אלף איש בשנה, 7 אנשים ביום, רחמנא ליצלן, היום ונורא. מוריי ורבותיי, כמה מחלות, כמה צרות, אנחנו רואים להשם יתברך, ריבונו של עולם, אתה צודק, אנחנו צריכים לבוא אליך, אבל עכשיו אנחנו פה חולים, ריבונו של עולם. כמו שאתה אמרת לישעיהו, לך לחזקיהו מדין ביקור חולים, ככה אנחנו צועקים, שחוי לסבא אני, שחוי לסבא, חולים אהבה, ריבונו של עולם. אז אמנם אל תבוא מדין התשובה, אלא תבוא מדין אהבה, אהבה לעם ישראל. מוריי ורבותיי, זה למעשה היסוד הגדול, ואני רוצה על זה לפתח את העניינים. קודם כל, אלול, אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה זמן לייצר אהבה, זמן לייצר אהבה למלך מלכי המלכים ישתבח שאולד. יש סיפור שמעתי את הבן חמישי שעבר, וייתכן שהייתי כאן בבן זכאי, אני מאמין שאם שמעתי את זה ישר אני מעביר את הסיפורים, ובגלל שיש כאן קהל גדול וזה קשור למעשה לאהבת השם, אני רוצה לספר לכם את הסיפור שהיה בבין הזמנים, השבוע האחרון של בין הזמנים, השתה אחרה, תשע"ט, היה הסיפור רבותיי מזעזע, שבסיפור הזה אפשר ללמוד יסוד שהתחלתי איתו עכשיו מהבעל שם טוב, היסוד גדול על אהבת השם ועל אלול ועל ראש השנה, ועל זה החל לי בעזר השם צורי וגואלי. רבותיי, כולם מכירים את הרב ברדה, נכון? שהוא יצחק ירנן, כולם מכירים את הרב ברדה. כן, יהודי יקר, צדיק, כן, לבדן גדול, מקובל גדול. שלוח התן, הסיפור הזה התפרסם בתקשורת, שלוח התן שהוא ראש ישיבה, והנה רבותיי, החתן הזה התקשר אליו התורם מחול, אמר לו, כבוד רב, אני רוצה לבוא לבקר בארץ, אני יכול לבוא להתפגש, לפגוש את הרב? בדרך כלל הרב רואה את הכסף שלי, יש עניין גם שהרב יראה את הפרצוף שלי, כן? אמנם הפרצוף אמנם לא רווחי, אבל בכל אופן, אתה יודע, לדעת מאיפה העגל זה חי, לדעת מאיפה זה מגיע. טוב, הנה מוריי ורבותיי, ככה העניין, וככה מהלך לדעת ואיפה זה מגיע, לדעת איך זה קורה, שימו לב טוב. אמר לו, אין בעיה, נגיע, ניפגש. אמר לו, אפשר להיפגש, לאכול איתך באיזה מקום? אמר לו, שמע, אין בעיה. אמר לו, איפה זה? אמר לו, מה שהשיר אוהב נעשה, אני ארגיע לך. אמר לו, לא נעים להטריח את הראש שיבה, אבל אני מאוד אוהב שייט. יש מצב, אני והראש שיבה נלך לשייט, כאילו, עכשיו הראש שיבה, אתה יודע, עכשיו זה לא ראש ישיבת חסקה, כן, זה הולך לשייט, בא לך עם ברמודה ומשרוקית ושרות ברגליים, זה לא הולך, כן? אבל ראש שיבה ראה שהשיר הזה כל כך מתוק בדבש, עוזר, תורם, נותן, בא, למה לא? בשמחה רבה, למה לא? בכיף. אמר לו, תשמע טוב, גם יצא מהשמיים, יש לי עוד תורם, הוא אומר, בארץ, שהתורם הזה יש לו חברה כזאת של השייט בכנרת, ויש לו כל מיני ספינות כאלה קטנות חמודות, שאפשר להפליג איתם לכנרת, אנחנו נפליג, ואני גם אעשה לילדים כבר, לבחורים, נעשה לבחורים הישיבה למצטיינים, 10 מצטיינים של הישיבה, עשה להם יום כזה חצי כיף, ניקח אותם בסייעתא דשמיא, והכל יהיה בסדר, ניקח אותם שם לכנרת, נעשה שייט, ואחרי שעה
כבודו יגיע, אני ואתה ניסה לבד, אני אתה והתורם מדבריה. שאם כבר אני תופר אותך, נתפור גם אותו, ונעשה תפירה משולשת, מה שנקרא, והקומבינה משולשת, לא במהרה תינתק. אני צוחק, כי אני רק לחיות את הסיפור. בקיצור, אבל ככה זה יעשה למייסאיה. אני יכול להיות שגם תפירה הייתה, כן, אבל בואו תשמעו מה קרה באמצע התפירה. רבותיי, אני ממשיך הלאה, שימו לב טוב. יושבים שם בכנרת, הגיעו החבר'ה, והגיע התורם, זה בעל האוניות. אמר טוב, הבחורים תעלו, נעשה סיבוב לבחורים בראש שבעה, אני לוקח אתכם עכשיו 7 קילומטרים מעבר למים. 7 קילומטרים, אומר אין בעיה, בכיף, בחורים מבסוטים, שמחים רבותיי, מה זה שמחה גדולה, עולים, ואתם יודעים מה זה בחורי שבעה, מלא באנרגיות, כן, מלא אקשן, מלא אש, בני ברק רבותיי, מי שהיה בבני ברק פעם יודע. אצלנו בבני ברק אין גינה ציבורית שלמה, אין דבר כזה, אין מתקנים גם, לא שמים מראש. ראש העיר יודע, מבוטל מראש, כן? פעם אחת הוא ניסה לשים זה, הסוס, כן, שמו לכם את הסוס הזה והחמור שרוכבים עליו, כיתה A יצאה להפסקה, הוציאה לו את האוזניים, שכיתה ג' יצאה להפסקה, הוציאה לו את הגוף, וכיתה א' חופרים מתחת לעשות קובאבס וכו', כן? אין מצב להישאר בבני ברק, שתהיה גינה ציבורית, שישאר כל המתקנים יישארו וכו', אין דבר כזה. טוב, בקיצור, על המעשה, זה העניין, אין גינות בדרך כלל בבני ברק, כן? וגם שימו לב, אין מזרקות. יודעים שברגע שתהיה מזרקה זה הופך למיקווה אוטומטי, כן? אחד יעשה חור, יעשה השקה, אין מזרקות, כן? אין מזרקות בבני ברק. יודעים, ברגע שאתה עושה את זה, כל ילדי בני ברק בפנים, רבותיי. צריכים לדעת, אני אומר את זה בחצי צחוק, רבותיי, אבל אין כמו החיות של העיר הזאת, אין כמו החיות, רבותיי. דרך אגב, עכשיו זה הנץ שם, כן? עכשיו הנץ רק עכשיו איזה, עכשיו זה הנץ, כן? השקיעה ב-12:30 בלילה, זה השקיעה, והנץ עכשיו בשעות האלה. אין כמו איזה עיר, תעמולה, וואי, רבותיי, אנשים באים, הולכים, שמחת חיים, זה משהו מיוחד. טוב, רבי ישראל, עולים הבחורים לאונייה, ספינה קטנה, והגיעו ללב ים, 7 קילומטרים מהחוף. והתחילו לעשות קצת שמח, אתם יודעים, בחורים יושבים, גרעינים, שתייה, פיצוחים, ויאללה, מתחילים לשיר שירים, מתחילים ככה לשיר ביניהם. התחילו לשיר שירים של אלול, של ראש שנה, לא יודע, שבוע לפני אלול. וספר חיים, ברכה ושלום, ופרנסה טובה ואיבה. רוקדים, רוקדים, כנראה שהיה איזה אחד שהוא השתבח שמולד. פרנסה טובה, וישועה ונחמה, כן, ובשורות טובות. קיצור, הוא רקד על הצד של הספינה, והספינה היה... התחילה לזוז הצידה. הם ראו שהוא בא ליפול, הם באו כולם להציל אותו. כשהם באו כולם להציל אותו, בכלל, כל העניין, כולם לק, נפלו למים. רבותיי, 10 בחורי ישיבה, ועוד 2 ראש ישיבה ותורם, עם הבגדים, המגבעת והחליפה והסקנים, בתוך המים, האונייה התהפכה, ככה. ככה בדיוק, הפוך, לא היה איפה להחזיק, היה בחורים קטנים בספינה שהיה אפשר, הכוונה היה כל מיני חורים, שהיה אפשר לשים את האצבעות בפנים. מחזיקים, זאת אומרת, בספינה עם האצבעות, זה או לשחות או תפוס בספינה עם האצבעות. רבותיי, לא פשוט. 12 דוסים בתוך המים, בים בם בום. צריכים עכשיו הרבה רחמי שמיים, בים בם בום. רבותיי, מה עושים עכשיו? זה בלב ים, 7 קילומטרים מהחוף, מה עושים? אמרו טוב, הם השאירו בחור אחד בחוץ לחכות לתורם בחוף, כשיגיע התורם, אז הם ידברו איתו, כשיגיע התורם. לכן הם השאירו אותו שם בחוץ, כשיגיע התורם, ידברו איתו. והם היו בטוחים שהבן אדם הזה ידע, שברגע שנה אחרת, הם אמרו שב-4:30 יגיעו, ברגע שהוא יראה 4:30 לא מגיע, 5, 5:15, הוא יקרא, אז הם אמרו טוב, בואו בינתיים נשחה, ונחכה, נראה מה קורה. הם שחו שם, שחו בינתיים, זה, ניסו לשמור על מצב רוח טוב, על אווירה טובה, בסדר, הוא יודע, תריב ישיע, שמתעייפים, באים לספינה, מחזיקים שם בחורים, קצת לוקחים מתנחת וכו'. טוב, הייתה אווירה בסדר. מגיע השעה 17:45, ואף אחד לא מגיע. 17:45 בערב. טוב, הם קלטו. שאכלנו את הדוד. עם התורם במים. רבותיי, עם התורם מים הארץ, כן, התורם שחוץ הארץ, כן, הוא כנראה יקים את הבניין לעילוי נשמת כל הבחורים שהלכו. והראש ישיבה חס וחלילה, רבותיי, שם ישמור ויציל איזה... אז הראש ישיבה אמר לי, טוב, אתה מתחיל להיות מאוחר. בואו נעשה רבי ישי, נדבר עם השם יתברך, תחילו להתפלל, ריבונו של עולם, תושיינו, תצילנו. טוב, בחוף, זה שנשאר שם, רואה שהם לא מגיעים. טוב, ראה שהם לא מגיעים פעם, שעה שש וחצי, קרא להם מיד למשטר. הגיע המשטר החופים, התחילו לעשות רונדלים שם בחוף, והם מסתובבים בחוף, שים ימין, שמאל, למעלה ולמטה, אבל הם לא האמינו שהראש ישיבה ותלמידיו יצליחו להגיע 7 קילומטרים מתוך המים, לא האמינו, זה לא עלה על דעתם. לכן רבותיי, הם לא האמינו, וככה זה נסגר רבותיי. הם כביכול הפסיקו מנדל את החיפושים, ואני שהבנתי שאוטומטית זה עובר לראש העיר. טוב, עבר לראש העיר,
של דבריה, ידידנו המתוק, הצלם, פוטוקובי. השתבח שמו לעד. כל הבא מצלמה, גם יראה פיגוע, ויגיד לערבי, אחמד, לא תפסתי, תחזור רגע עוד פעם, תחזור שנייה לתקירה. רבותיי, ייצור, ראש העיר פה גילה תושייה קצת, הוא התקשר לרב ברדה, אמר לו, הרב, אני מצטער מאוד, הרב, זה אסון וזה, אני משתתף בצערכם, כנראה שנאבדו, כנראה שנאבדו, לא מוצאים אותם וכו', במצב קשה. אמר לו הרב ברדה, אפילו חרב חדה מונחת עצב ראש של אדם על ידי שבין הרחמים, יהיה בסדר. טוב, להפעיל כוחות, להביא. קיצור, רבותיי, הביאו כוח של חיל הים. יש מכשיר שנקרא סונאר. המכשיר הזה הוא מזהה עצמים. רבותיי, הם הגיעו לחוף, שמו את המכשיר הזה שנקרא סונאר, שמזהה את העצמים. והפלא, והנס, והפלא, שהמכשיר הזה הוא מזהה עד 7 קילומטרים. זאת אומרת, בדיוק, פגיעה. עד 7 קילומטרים הוא מזהה, והמכשיר הזה עד 7 קילומטר. מוריי ורבותיי, הגיעה השעה כבר 10:30 בלילה. הם היו במים מרבע לארבע אחר צהריים שהם הגיעו שם לאזור פחות או יותר, עד 10:30 בלילה. הנה מוריי ורבותיי, הוא אמר שהוא מזהה 12 עצמים עם זקנים וחליפות. המכשיר זיהה, הדברים שהוא לא רגיל לזהות בדרך כלל שם, הוא רגיל לזהות גלשנים עם ברמודה של אדידס, הוא לא רגיל לזהות כאלה עצמים בתוך הכנרת, השתבח שמו לעד. והנה, גם הוא זיהה את הפנקס צ'קים של התורם, כן, זה היה עצם חבל על הזמן. והנה, מוריי ורבותיי, מיד, בטיסה, אתה, הוציא אותם. טוב, אני לא רוצה יותר מדי להעמיק בזה, אבל רק להגיד לכם, רבותיי, שהשם ישמור ויציל, ההרגשה הזאת להיות בתוך המים, זה היום ונורא. אני, שהייתי ילד קטן, אני זוכר את זה, שהייתי ילד בשמונה או תשע, הלכתי לים, של בלז. כן, גם אני לא יודע מה שזה. טוב, בקיצור, של בלס. רבותיי, הייתי שם עם אחותי, איך היא נכנסה, הכניסו את הרבנית אשתי, אישרה לה את זה. בקיצור, הרגשתי פתאום שאני טובע. אני לא אשכח את זה, סיוט בתור ילד בשמונה. רבותיי, ונכנס למים יוצא, הייתה כנראה איזה מערבולת קטנה. ואני נכנס, יוצא, נכנס, יוצא! פתאום הגיע צרפתי אחד, אני עד היום זוכר את המבטא שלו. ילד, שלום עליך ילד, מה קרה? מה אתה נבהל? בוא תיקח, שים פה לגלגל. הלכתי על הגלגל. עד היום אני מחפש את הצרפתי הזה שהציל לי את החיים, רבותיי. ידוע שגדולי ישראל בהתחלה עוברים דברים קשים עד שאליהו הנביא נגלה אליהם בתור צרפתי. זה ידוע, כן? אבל לא האמנתי לגילוי אליהו בגיל שמונה, כן? אני ידעתי שאני עתיד לגאול את עם ישראל, אבל מגיל שמונה, על זה לא חלמתי, השתבח שמו לעד. איי, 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 רבותיי, הרגשה, אני עד היום ילד, אני זוכר, תראה מה זה, רבותיי. תראה, הייתי ילד דנס כאילו חילוני, כן? לא מכיר כלום. מכיר פה, כידו שם הבדל הולדתי. מרוב שרציתי להודות להשם, הלכתי לחדר של ההורים שלי, נכנסתי, והתחלתי לעשות כמו שהערבים עושים, אללה וואקבר ככה, לזה ככה, הכוונה, אמא שלי באה מרוקאית, מה אתה עושה? מה אתה... היא אומרת לאבא שלי, שמוליק, הוא התאסלם פה, שמוליק, בוא לכאן, כן, שמוליק, בוא לכאן, הוא מתאסלם, כן, זה, כן. שלום, אש, בקיצור, מרוב שרציתי להודות להשם, לא ידעתי מה, ראיתי פעם את הערבי ככה על הקרדון, אמרתי, יאללה, בוא נעשה ככה גם, זה גם בריא, אתה יודע, התאמלות, שקירות צמיחה, וזה, זה גם בריא, טוב, בקיצור, שיחה לה. רואה ואותה, אז ההרגשה הזאת זה היום בנורא. גם כשאני עברתי לדירה החדשה, אז התקיל לי מישהו בא להתקיל לי אקווריום יפה. יש לי בן ג'ינג'י קטן, דן קוראים לו, הוא אוהב דגים. אז התקלנו לו אקווריום יפה וכו'. זה שבא להתקיל לי את האקווריום, הוא סיפר לי רבותיי שהוא גם היה בכנרת מהשעה 2 בצהריים עד 10 בלילה. 10:15 בלילה. משתיים בצהריים עד 10:15 בלילה. הייתה עליו גם כתבה בהידברות שהוא תיאר מה קרה. הוא נפל עם החבר שלו ביחד למים והם נפלו עם חגורת הצלה אחת. הייתה להם רק חגורת הצלה אחת והם נפלו שניהם. הוא אומר, ושניהם היינו, שנינו היינו עם הידיים בתוך חגורה. הוא אומר, לאט לאט כבר נרדמה לי היד. הוא אומר, לקראת השעה 9:15 בערב, הוצאתי כבר את היד, הרגשתי שאני לא יכול, אי אפשר. ואמרתי לחבר שהוא ינצל ואני השם יעזור, אני לא מסוגל. הוא אומר שהוא התחיל לשחות ועולה לו כוחות. הוא אומר, בשעה 9:00 הגיעה הצלה ראשונה. פתאום הוא רואה משום מקום גלגל. מגיע לו גלגל, משום מקום רבותיי, הוא נמצא בתוך הכנרת, בלב הכנרת רואה פתאום גלגל. הגיע לגלגל, משהו טוב, לא גלגל, אתה יודע, של השקל, גלגל טוב, רציני. עלה על הגלגל והוא אומר, פתאום מתחיל הסחף לכיוון החוף. הוא אומר, כבר הגעתי כבר למצב שאני כבר רואה את החופים, רואה את האוניות, שומע את השירים, שמח. 9:30 אני שומע... מה עושים?
טוב, הלך הגלגל, היה לו קצת כוח לשרוט, כי הוא נח הרי, כבר בין 9-9.5 הוא נח, עם הגלגל, היה לו כוח לשרוט. ראי ורבותיי, בכוח הזה שהוא שחה, בשעה 10:15 הוא אמר ריבונו שלנו, לא מחזיק מעמד, עשה וידוי, עשה חרטה, עשה הכל, והתצפיתן קלט אותו בשעה 10:15 והציל אותו. הוא אמר לי, הרב גלזר, תשמע טוב, בשעה 9 זה היה הנס הראשון שלי, בשעה 9 יש לי כל יום שיעור תורה דף היומי שאני בחיים לא מפספס. זו הייתה הצלה הראשונה בשעה 9. הוא אומר, ב-10:15 התהפך העולם, כולם יודעים שאני במאירי, בתפילת ערבית, 10:15. שעת השיעור תורה הייתה לי הצלה ראשונה, שעת התפילה הצלה שנייה. איזה כוח יש לאדם שלומד תורה ומתפלל, אז זה שומר עליו בדיוק בשעות שהבן אדם הזה עוסק בתורה ובמצוות ובתפילה. רבותיי, אבל שהוא דיבר איתי, אני באתי לצאת הכל לזה סדר בית, הוא התקין לזה, אני הנחתי קצת צהריים, באתי לצאת סדר בית, הוא תפס אותי בדלת, רבותיי, לספר לי בקצרה, אומר בקצרה, אני אספר לך. הוא תפס אותי 40 דקות בדלת, רבותיי. אבל אדם מדבר ובוכה, הוא נזכר, הוא מדבר, הוא נזכר בסיטואציה, הוא בוכה, רבותיי. ואני, אם היה לי שערות היומדות, פשוט אין לי שערות, כל הגוף זרמים, הבן אדם בוכה, הבן אדם בוכה, רבותיי, במים. 3 ימים אחרי זה הוא היה בטיפולים במחלקה. למה? הגוף רועד, והתאוששות, הגוף רועד, זה לא פשוט, המים של הכנרת זה מים שהם כבדים מאוד, בן אדם שבולע אותם, השם ישמור ויציל! אותה הרגשה היא הרגשה בעייתית. אבל ברוך השם, גם החבר'ה של החתן של הרב בדה, גם החבר'ה האלה ניצלו. עד כאן כתבנו מהחוף. אני רוצה לעבור לכתבנו מהמים. מה היה שם בשעות האלה במים? שלא יודעו ראש השיבי, בהתחלה צעקתם, בסדר, מה עשיתם אחרי זה? טוב, הגיע שעה 6 בערך, אמר, עשינו מנחה. תפילת מנחה. הוא שאל קודם כל אם יש מניין, כי יכול להיות שכמה כבר לא יכולים לענות אמן. מטעמים ברורים, כן? חסליחות ועשו. כן, היה עדיין אהב, כן, אפשר לעשות סליחות גם באב, אין בעיה. טוב, אומר רבי ישראל, מניין, יאללה. קורבנות לאט לאט, יש זמן. יש זמן, אין תורך ציבור, אף אחד לא מהר. התחילו לאט לאט לשם יחוד קודשה וכו, שכינתם, התחילו, חימו, התחילו, חדה, יוד, בוד, קי, וואו, בוד, קי, חדה, שלים, שם כל ישראל, הנה אנחנו באים להתפלל, כחילת הגבים האלה, תפילת מנחה של יצחק אבינו, עליו השלום, במהרה בימינו אמן, למנצח בנגינות מזמור שיר. בזמן הזה אתה יכול לעשות 4 שחרית, 5 נעילה, הוא עדיין בא לשם יחוד, החונדול הזה. מגיע הקורבנות הסורי, והסיפור אין חלבנה, לבונה, קוסט, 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 קיר את זה שמסתבר לה, לא יודע אם שינו, אם סין, קוסט, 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 לקוסט, ככה. טוב, בקיצור רבותיי, זורם. צור מלכה, הראש שיבה לפני העמידה, אמר להם, חבר'ה, חבר'ה, זו תפילה, כנראה האחרונה בימינו, וואי, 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 וואי. היי, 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 איך אמר לי אותו פרסי? סמן מורץ, זוכרים שסיפרתי לכם אותו פרסי? שהייתי בחור צעיר, אז צערי הרב שהייתי בתיכון, זה היה בקומרנו שעברתי לשם, אז בלג בעומר הם נשארים כל הלילה ערים, ואז בעלות השחר היה מגיע שוקו ולחמניה, והיינו לוקחים בהקפה. במתנה לא על מנת להחזיר, ככה הם לוקחים את זה, כן? טוב, אני ביקשתי סליחה מכל המוכרים, רובם הם גרוזינים, כן? אמר פעם החכם, אין תרנגולת בלי קרבולת ואין גרוזיני בלי מקולת, אין דבר כזה, כן? אין לך גרוזיני ובוכרי בלי מקולת, כן? זה הכי יפה, אתה בא בשש בבוקר וכבר, אתה יודע, מה לוקח? לא ניגע פה, מה, כן? איך יש לך כוח ישן, איך יש שש בבוקר, אתה עוד נדבר, לא נוגע שם, כן? עוד לא קמת, תגיד לי, עוד לא קמת. טוב, בקיצור, רבותיי, היה כל המוכרים, הבוכרים, הגרוזינים, ביקשתי מכילה. מוכר אחד, לא ביקשתי. מי זה היה? פרסי, קטן כזה, חבוד קומפקטי. ולא ביקשתי ממנו מכילה. כשהלכתי להתפלל פעם בבית כנסת של הפרסים, שהזמינו אותי להתפלל, הייתי חזן שם שנים, ביום כיפור יש על זה הרצאות שלמות, כן? שהייתי חזן שם. אז פתאום באמצע הווידוי של רבנו ניסים, אני קולט שזה המוכר של המכולת, שגנבתי ממנו שוקו ולחמניה. רבותיי, התחלתי להיכנס ללחץ, ונכנסתי להתרגשות קצת, אשמנו, בגדנו, גזלנו שוקו ולחמניה, מחסנים של שטראוס פירקנו, וברמן לא אלינו, הליבנו, היה פעם אנג'ל פעם ברמן, פעם היה ועד השקעה, התחלתי. טוב, הוא בא לי אחרי זה, אומר, כבוד רב ג'ונה, איזה וידוי. קול שלך קומו אריה, ואתה בוכה מרטיט לב, נוגע בנשמה, נוגע בלבלב, כבד, כליות, אכול. ממש עשית אותי סמרמורת. אמרתי לו, דוד, אם היית יודע כמה כסף לקחתי לך, היית מקבל סחרחורת, לא סמרמורת.
תעזוב שנייה את הסימן מורת. תבוא לשכה על חורת. איי, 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 רבותיי. אמר להם הראש ישיבה, חבר'ה, חבר'ה, חבר'ה. אנחנו נמצאים עכשיו בתפילת מנחה כנראה האחרונה של החיים. בואו נעשה את התפילה, איך שצריכה לראות את התפילה האחרונה של החיים. רבותיי, הוא התחיל את החזרה, כולם ברטט. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד את תהילתך. איי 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 איי, איזה אורות. רבותיי, עשו אחרי זה שיעור גם, אין זמן, אין תורך ציבור, שיעור כללי. אחרי זה עשו ערבית כמו כיפור, הגיע כבר מאוחר, 8-9 בערב, התחילו להתפלל רבותיי כל מיני פיוטים, התחילו לשיר ביחד את הפיוטים. אדוני, שמעתי שמעך יראתי, אדוני, איי איי איי, וכולם בוכים. שהם הגיעו לספרי חיים ומתים לפניך, נפתחים. וואי וואי וואי, מה שהיה עכשיו רבותיי, איזה בחיות, איזה בחיות. וואי וואי, איזה כל אחד משהו זכר, יא שמה אביונך, כולם, יא שמה אביונך, מחלים מפניך, אבינו לבניך. את פניהם תשרה ותאסוף עדר תורה, אוי ותקים אליך רואה ופקורות בטוב וצונך. אתם חזק, יא שמה אביונך, המחלים פניך, אבינו לבניך, אל תעלם אוזניך. הרב עובדיה אוהב מאוד את הפיוט הזה, הוא אומר אותו גם בסליחות, לא של עשרת ימי תשובה. מרוב שאוהב את הפיוט הזה, גם לא של עשרת ימי תשובה. הנה מוריי ורבותיי, אני חוזר. פיוטים, עניינים, ואז התחילו את השירים של אשכנזים קצת, שנוהגים לשיר בישיבות. חמול על מעשיך, מכירים את השיר חמול על מעשיך? מכירים, אני מכניס רחמים. מכירים או לא מכירים? מכירים, יפה. קיצור, חמול על מעשיך, מכניס רחמים. מלאכי רחמים, מלאכי רחמים, משרסה בבליון, חלונו פני כל, ומיטב היגיון. בקיצור, רבותיי, שירים, שירים, עד שהגיעו לפיוט המרגש ביותר. כל נדרי אצל הספרדים מתחיל מהפיוט, מהפיוט. לך, אליד ישוקתי. רבותיי, זה, הפיוט הזה, אם בן אדם עומד לפני הפטירה ואומר אותו, הוא נפטר מהרגש לפני הפטירה. זה ממש מסירת כל הגוף לאלוקים. שאני ריבונו של עולם, הכל שלך, מה אשיב לך והכל שלך. רבותיי, הם התחילו כולם ביחד את ההתחלה, כולם זוכרים. לך אלי תשוקתי, בך חשקי ואהבתי, לך ליבי וחיליותיי ואורים גביעתי, לך ידיי, לך רגליי וממחי תכונתי. שימו לב רבותיי, בן אדם מוסר את כל האיברים למלך. רבותיי, זה בחיות אדירות. אמא שלי עליה שלום לפני 3 חודשים נפטרה. בימים שהיא גססה, אני שרתי לה את השיר הזה, לך אלי תשוקתי. היא כבר לא הייתה מגיבה. בשיר הזה דמעות בעיניים, רבי סי. כבר לא הייתה מגיבה, אבל דמעות בעיניים. ולאדם עולה למעלה, ואיך אמות נגדך ערום. ומה תהיה משובתי, ריבונו של עולם, יביאו נלגל את נח. מה אני אעשה שם, ריבונו של עולם? איי, איי, איי. רבי רבותיי, אחים יקרים. בוכים בחיות נוראות, נוראות! ואז ראש ישיבה אמר, רבותיי, אני רוצה לבקש מחילה ממי שפגעתי בו אחד התלמידים, ודבר שני, אני רוצה לעשות גילוי דעת, יש יהודי אחד שהציק ללמוד כל החיים שלי, ובפרט שהוא רצה לסגור לי את הישיבה, אני רוצה לעלות למעלה נקי וזך, ולכן אני מצהיר כאן בפני 10, רבותיי, פלוני אלמוני, בן פלונית אלמונית, אני מחלתי לו מחילה גמורה, מחול וסלוח, מחול, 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 איך שהוא סיים את זה, הגיעו כוחות ההצלה. רבותיי, לא נגמר. שאלו אותם, את החבר'ה, מה הרגשתם שבאו כוחות ההצלה? בן אדם נמצא בתוך המים, רבי ישי,
נלחם על החיים שלו, פתאום יו, קט בלב, הנה הגיע, הגיע. הוא רואה את הצוותים באים, כוח שושנה, כוח שושנה, זיהיתי אותם, שלחי לה, כן. שאלו את הראש שבעה ותלמידים, מה הרגשתם, רבותיי, מה הם אומרים? הרגשנו סוג של החמצה. זה נשמע מוזר, נכון? אבל אדם כמעט מת, באים להציל אותו, יא, לי כוח עוד פעם לחזור הביתה לאשתי, לראות את חמתי, יא. לא בשבילי הקטעים האלה. איי, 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 מוריי ורבותיי, אחים יקרים, מוריי ורבותיי. כמובן שזו לא הכוונה שלגמרי הם לא רוצים לחיות. הרי הפיית אמר שיר מפורש, לחזור לחיים ולראות את האור. אז ודאי שזה להפשט. הפשט הוא שבן אדם שהם כבר הרגישו כל כך נקיים, כל כך מוכנים לעלות למעלה בקדושה. בקדושה, בתאורה, יו! הם כבר למעלה! פתאום בזה, השפשול הזה, בוא הביתה, לא רוצים! בואו לאכול! ברוך השם, מרגיש טוב הרב. הרב שלנו מרגיש טוב, אך, אך, שבת על רפואה שלמה, הרב חיים בן שרה! יומיים לפני הניתוח הוא מסר לנו שיחה בכולל, רבותיי. איזה יראת שמיים, איזה זה. הוא מספר הכל. הוא אומר, רבותיי, לא פוחדים למות. מה יש בעולם פה? הוא רוצה נחיה, לא רוצה. הוא המלך. זה הסגות. יראת שמיים. איש אמיתי, איש אמיתי. מלא בתורה. רבותיי, אני מבין אותם. אחרי שהם הכינו את עצמם כל כך הרבה, כל נקי, אז כמובן רוצים לחזור הביתה. ודאי, אבל הדבקות הזאת, רבותיי, אלה הרגעים שאנחנו צריכים להגיע אליהם. אני אספר לכם עוד סיפור שהיה באירופה, אחד הרבנים, שכחתי את שמו. אתם יודעים, לרבנים יש שק סיפורים ויש שק שמות. לוקחים שם, מוצאים סיפור, ויאללה. זה נקרא בתימנית, חרט לק ובטח בהשם. חרט לק ובטח בהשם. חרטט ותפתח בהשם שיהיה בסדר. אני לא משתמש בשיטה הזאת, רק בשעת הדחק. אבל כאן אני אגיד לכם בשם אחד הרבנים, כי אני לא זוכר מה השם שלו, רב גדול, הוא היה לו כסף. הוא היה רב גדול והיה עשיר גדול גם. היה לו ירושה רצינית, ברוך השם, חמתו נפטרה בזמן. והנה, לא כל אחד זוכה, לא כל אחד זוכה. הרב לסרי אומר, אחד רואה את חבר שלו, תגיד לי, מה שלומך חמתך שתחיה? אומר לו, חמתך שתחיה, כן. עבדיין ממשיך הלאה. בקיצור על המעשה. הבן אדם הזה בא לקבל פעם אחת הלוואה. טוב, בא מישהו לבקש ממנו הלוואה. אומר לו, שלום הרב, אני צריך לתת את הבת שלי. צריך לתת את הבת שלי. נו, נו, בבקשה, אין שום מה. הביא לו תרומה. אומר לו, כבוד הרב, אני צריך הלוואה. אני התחייבתי הרבה כספים, והחתן צדיק, מעשרת הבפלות, לא מטלטל ביום חול, הולך ברחוב בסברה, חבל על הזמן, הכל בסבורה, כן, הולך בלבוד, אופן עקומה, מתוק, חתן חבל על הזמן. ואני רוצים עליו הרבה כסף. אמר לו הרב, כמה אתה צריך הלוואה? אמר לו, בסביבות אחרי 80 אלף דולר. אמר לו, מה עם פיקדון, מה עם מרבון? אמר לו, כבוד הרב, תראה, אני יש לי שס, שס ווילנה, אז שס ווילנה, זה היה כביכול, כמו היום תגיד, מכונית יגואר, כן, זה אז להשיג שס, היה המתנה בתור. אנשים היום ממתינים בתור לקבל את השס. אומר רב חיים, רב חיים, לא רב חיים. רב שלמה קהנמן, הגיידי של פונוביץ', אומר, היינו מחכים למסכת, אומר, אני חיכיתי בתור למסכת שבת חודשיים, וסיימתי אותה תוך חודש, ברוב החשק שהיה. ברוב החשק שהיה, הוא חיכה, רבותיי, מסכת שבת זה הרבה, כן? ים, ופרקים, 24 פרקים. חיכה חודשיים למסכת שבת, כיסופים, הוא קיבל את המסכת, נגמר! רב בציון כותב באור לציון, פעם לא היה ספרים, היה חשק. היום יש ספרים, משתבח שמולד, יש רשוטנשטיין, חברותה, קרלינשטיין, קרליבך, ככה הכל, רק תלמד. כתוב למעלה, אמר אביי, למטה אביי אמר, למטה, מי זה אביי, מה מספר טלפון בבית, מספר כפכפים במקווה, יש לך הכל. תעודת זהות, דרכון, פומפדיטה, נרדע, הכל. רק תלמד, רק תלמד. הכל מתורגם היום, ספרים ברוסית, ספרים ביידיש, פתחתם פעם סידור של רוסית ועברית, זה יפה. ברוך, שואטה, ברוך, אתה מתבלבל עם זה ליד זה. רבותיי, בקיצור, חשק היה, חשק, איזה אש היה, מה זה חשקת התורה? מה זה חשקת התורה? הפינקל אמרו עליו, שהוא היה רואה גמרא, היה מוציא יוצא לרוק. הוא אומר, הוא היה שם פעמים באירועים, והוא רואה אותו מסתכל על ספרי הגרא. מה קרה, הוא אומר, אני רואה את הגמרא, ריר יוצא לי, ריר, ריר, ריר.
יש אנשים יושבים לומדים גמרא והוא רואה את השעון אצל אוריר שיגמר והוא קורא, איפה רבי חנניה? למה לא מגיע? מה קרה התעכב היום? מה יש? פקק למעלה? מה קרה? למה לא? מת לקום, מת ללכת! סיפרתי לכם שהייתי בא באיזה שיעור בהלכה והיה שם סעודת מצווה, באו מלא אנשים בגלל הסעודה באמצע השיעור אחד מצביע, מה זה באמצע? לקראת הסוף, אחד מצביע לי אומר לי, כבוד הרב, יש לי קושייה שבועיים ברמודה, אתה יודע מה יש לך קושייה? מה קשה לך כאילו? איפה הפיסטוקים? מה קשה לך? אמרתי, שמע, אולי צדיק נסתר האדמור מדיאדורה, כן, היה לו ברמודה של דיאדורה אולי צדיק נסתר, אולי האדמור מדיאדורה אמרתי לו, כן, רבנו, מה הקושייה? אומר לי, אני קשה לי עליך מחילה רבנו רבי חנניה הגיע לפני 10 דקות איך אתה מעיז לדבר שרבי חנניה פה? זה הקושייה, קשה עליך אמרתי לו, צריך עיון גדול, באמת קושייה כל האחרונים התחבטו בקושייה הזאת, כן? תסתכל בשוט העציצים הרגובים וגם כיוונת לשלמה המלך אבל אבלים אמר כהלת, אבל אבלים הכל אבל רבותיי היקרים שימו לב צום הקרה שם, רבותיי אמר לו, הרב תלי שס וילנה זה יהיה הפיקדון אמר לו, כבוד הרב, איך אני אעביר את זה אליך? אמר לו, לא צריך בוא נעשה קניין, עשו קניין והגבעה ועשו קניין, כל השס שלך בבית שלי אם אתה לא מחזיר לי את הכסף בזמן מסוים, כל השעס שלך בבית שלי, ואז אני אבוא לקראת העניינים. זאת אומרת, הוא נתן לו פיקדון שעס, שעס שהיה אז נדיר, כן, להשיג את השעס הזה. פעם שאלו את הגייבת של פונוביץ', שהיה לו אהבת התורה משהו רצינית. אמרו לו, כבוד הרב, איך זכית? הוא אומר שהייתי ילד קטן, אמא שלחה אותי להביא משלוח מנות לרב של העיר, ואז יצא כרך אחד של מסכת בבא בתרא. רבותיי, זה ענק. אומר, הבאתי את זה לרב של העיר, והבאתי לו את זה, ואמא גם שלחה לי נרות. אז לא היה חשבל, היית שולח ספר, היית גם צריך להביא נרות. שיהיה איך ללמוד את הספר הזה ליד הנר, לא היה חשבל. אז הבאתי לו את הבבא בתרא ואת הנרות, ואז הוא אמר לי, תעשה טוב, הוא ראה את הגמרא, ככה מספר הגייבת של פונוביץ', הוא ראה את הגמורה, ואמר לי, ילד, לך תקרא לי אשתי לרבנית. אמר, תראי איזה מתנה הוא הביא לי. אני רוצה ליהנות במתנה הזאת, יש עניין ליהנות במשלוח מנות ביומו תיתן שכרו. ביומו, אפילו שזה לא אוכל, בשבילי זה כמו אוכל. הרבנית מכילה, אפשר לדחות את הסעודה לעוד שעתיים וחצי? אני רוצה קצת להתענק פה על הדפים, אפשר? אמר, אבל יש אורחים. הוא אומר, תתני להם בינתיים אוזני המן, מה שיש לאכול, אני רוצה ללמוד קצת. תני לי שעתיים וחצי. הוא אומר, הוא סילק את כולם מהבית, סגר את החדר, הוא אומר, התחיל ללמוד בהתמדה. איי, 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 מה, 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 גזוקטין גמורה, אומר את הגמורה. הוא אומר, הייתי ילד, הלכתי לחלון. וראיתי את היה, את הרב לומד בשקיקה, הוא אומר, כולם מחכים, והרב לומד. הוא לא שם לב, איזה אהבת התורה, איזה חשק היה לתורה, רבותיי. אני חוזר, אותו רב אמר, טוב, זה יהיה פיקדון, כל השעס יהיה פיקדון, אין בעיה. זה הפיקדון. הנה מוריי ורבותיי, הגיעה החופה, הבן אדם התחייב 80 אלף דולר בחופה, הרבה כסף, בסדר, עולה לחופה. איך שהוא עולה לחופה, הגבאי בא אליו. אומר לו, הרב אמר שהוא מוכר לך על כל החוף. אומר לו, מה זה 80 אלף דולר? מה זה מוכר לי על החוף? 80 אלף דולר. כן, אפשר לוותר שהוא. הרב אמר שהוא מוכר, לא יודע, בדרך כלל הרב לא מוכר כאלה דברים, אבל הוא אמר, לא יודע, זה חתונה וזה, הוא אמר 80 אלף דולר. רבותיי, הסתיימה החופה, אחרי החופה, למחרת הוא רץ לרב, אומר לו, כבוד רב, צ'ימיגי, מה אומר? אומר לו, תראה, תכלית האדם בבריאה, שימו לב רבותיי, אלול, זה להידבק לבורא עולם. כתוב בפסוק בנביא, ואבית תהילה מקרוצי חומר. הבורא התברך כל כך מתענג שיהודי בא באמצע העבודה או באמצע החיים, פתאום עומד למנחה שם שפתיי תפתח ויגיד לך ברוך אתה, יו זה אתה השם היי היי היי, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב השם יתברך שמח שהחומר הגס והאב הזה פתאום מתעלה למעלה אומר, יהודי שעולה לחופה של הבת שלו או של הבן שלו אוטומטית יש הוא עולה, מה קורה? דבקות והשם יתברך למה? הוא רואה את הבן שלו הקטן, שהיה קטנצ'יק, פתאום נהיה קרנף. עומד בחופה עם זקן חביבי אסיסי. הוא נזכר, גידלתי אותו. איזה חמוד הוא היה. האבא נזכר, האמא ישר בוכה, כן, האמא בוכה כבר שבועיים לפני החתונה. האבא, אתה יודע, הגברים אין להם הרבה שכל לבכות. הם לא חושבים הרבה. אתה יודע, גבר מודיעים לו שהוא מת עוד יומיים, והוא שואל איפה יש פה נס קפה. כי הוא שמע שיש בו מבצע. מה מבצע לו? מכירת חיסול. אתה הולך עוד ימי למעלה, בסדר. נעלה עם אלית. לא אמרתי לך כתר, כן, או משוביץ. אמרתי לך, תעלה עם אלית. רבותיי, תשמעו טוב. אמר, אז יהודי שבא לחופה, דבר ראשון מסתכל על הילדים, אומר, יואו, זה הילד הקטן שלי, אני לא מאמין. אני לא מאמין. עכשיו, זה רגש. חופה צריכה להיות עם רגש, כן? היום בימינו השם ישמור ויציל. עשו מזה יום שכונה. פעם, בן אדם שעלה לחופה, רבותיי,
תמיד זה ככה נהוג, בפרט אצל החסידים, כותב התודות ארון, אומר, צריכים לשבת בחופה, צריכים לשבת בחופה, לא, אתה יש לך, צריכים לשבת בחופה, צריכים לשבת בחופה, כן, שולט בכל הנעשה, כן, שתבח שמולד, כן, שתי אמרה לי, אתה לא מפספס כלום בחיים, כן, שתבח שמולד, כן, רואה הכל. בקיצור, רבותיי, היום בחופות, זה לא כמו שהיה פעם, פעם אומר התודות ארון, זה מופיע בספר זכור לאברהם, אומר, יעמדו בחופה כשעה או שעה וחצי, וינגנו שם שירי דבקות. לקדש את החופה, שאז החתן יגיד, הרי את מקודשת לי, כל הניגונים של כל הצדיקים יסייעו שהבית הזה יהיה בעניין הדעת. ולכן אצל האדמו"רים ככה נוהגים, כולם בחופה, כל האדמו"רים הזה, ויש ניגונים, נא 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 עיניי, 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 ניגונים קדושים של אדמו"רים קדושים, משהו מיוחד, כוח סוף שרים את כל השירים האלה הרבה זמן, ואז החופה, אחרי שמקדשים את החופה, אחרי שמקדשים, המקום נהיה מקודש, עד אפשר, אחרי שמקדשים את המקום, זה פלא פלאים. היום עשיתי חופה לאיזה אחד מודרני, עוד לא שמת את הבת, פתאום אתה גנידן. אח שלנו מתחתן, דללה, דללה, לולה מן אמרה לו, הייתי באלף. עוד לא שמת בת, אח שלנו מתחתן, ואתה רואה כל החבר, לא, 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 כל החבר יודע, עם התסרוקות של האדמו"ר מקלמנטינה. זה צורה של חופה, ככה נראית חופה, איפה הדבקות, איפה העלייה? אומר השפע חיים מצאנז, שהיה מגיע חופה בצאנז, זה היה כמו חודש אלול, ושהיה מגיע חופה באלול, היינו עושים שלושה ימים הכנות לחופה, שזה היה אלול כפול וחופל, שתבח שמולד. מה זה חופה? כתוב בזוהר פרשת, ויחי תרומה ומקץ. שלוש מקומות מצאתי את זה, גם בשביל מרכבות דרגמן בחלק ב', כתבתי בסימן ת' ו' שמי. בקיצור, שם כתוב שהנשמות של הקרובים באים לחופה, ושם כתוב בזוהר שהשכינה מקדמה ואזלה, ולכן צריכים לעמוד בחופה לקראת השכינה, לקראת השכינה שבאה, ויש עוד הרבה תאים שצריכים לעמוד, כתוב בירושלמי שאדם שעושה מצווה, ביקורים צריכים לעמוד לפניו, והחתן דומה למלך. כן, אמרתי לכם בשם הרב מבריסק, החתן דומה למלך, אבל הרווק זה המלך האמיתי, כן, החתן רק דומה למלך, כן, אבל הרווק זה המלך האמיתי. היי רבי ישראל, כן, היה פעם איזה אחד. אשתו היא תורה באמצע הלילה, אומרת לו בעלי, היא לא נושמת, אומר לך אשתי, אומרת לו קשה לי לנשום, אמר לה בעלה, מה שקשה לך אשתי יקרה אל תעשי. קשה לך לנשום? מה שקשה לך אל תעשי. אל תכבידי על עצמך. עלי, תהי חזקה למעלה. אני חזק למטה. שיר הלאה. הנה מוריי ורבותיי, אני ממשיך הלאה. כשאדם מגיע לחופה יש דבקות. תראו את החתנים הכי מודרניים בעולם. הוא מגיע לחופה, אתה רואה אותו בוכה. יש את הניגון, עושים ניגון יפה, ניגון טוב. תדעי די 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 די. אתה רואה את החתן בוכה, אוי אוי בוכה, שהוא מודרני. אבל מה? הוא רואה שיש כאן רגעי דבקות. תראה את ההורים בכלל, אבא שמח. אמר לו הרב, לאותו אבא, יהודי שמגיע לרגע של החיבור לאלוקים, זו תכלית הבריאה. רבותיי, תכלית הבריאה, הרגע שהקדוש ברוך הוא מצפה לו הכי הרבה, הכי הרבה מה זה? שיהודי עוזב הכל עם הבשר שלו, עם החומר, הוא אהב. הבטל שלו צועקת גוואלט. ועם כל זה הוא מסתכל אלוקים, היי תהי די די די, ריבונו של עולם אני איתך, ריבונו של עולם קרב אותי אליך, ריבונו של עולם, היי היי היי, תן לי מתיקות התורה, אני רוצה ללמוד את התורה במתיקות, אני רוצה שיהיה לי תפילה להרגיש אותך בתפילה, תפילה לאל חיי להרגיש שאתה החיות שלי. יהודי עוזב הכל רבי ישראל ומדבר ככה עם אלוקים, זו תכלית הבריאה. אמר לו אותו רב, שעלית לחופה, בטוח היה לך רגע של דבקות. כל כך פחדתי, שאיך שתרד מהחופה תיזכר במה? בחוף שאתה חייב לי. ואז אני אגרום לכך שכל האירועי תשובה, וכל הדבקות שהייתה לך, תרד! לכן אמרתי, אני מעדיף לוותר על החוב, ולא להפריע לבן אדם ברגע של הדבקות שלו. נתקדם. עם הכוס, עם הכוס עושה נראה שהכוס, הכוס עושה, הכוס, הכוס, מחילת צדיק שלי, מתוק. יופי. רבותיי, עוד משפט. גמרא, ראש שנה י"ז עמוד א'. התעטף הקדוש ברוך הוא בטלית ואמר למשה רבנו, אמר לפניו, כל זמן שעם ישראל בצער, אמרו לפניי כסדר הזה. אדוני,
אדוני אל רחום יחנון לך בהם רב חסד באמת עוצר חסד אלפים נוסף ונפש שוחת אבן כשאתם אומרים את זה יש ברית היא מלפניי שלא חוזרת ריקם עובדיי, באמת רואים את זה אני עכשיו מסתובב בכל הארץ כל השנה, אבל עכשיו זה גם אפטר יש אפטר הרצאה, כוונה ב-11 בלילה עובדיי אתמול הייתי בבית שען וקירת עטה, בית שען רגיל וקירת עטה ב-11 בלילה. היום אני, אחרי כל הבר ברב של היום, יש לי ברעננה לפני הסליחות. אלו יש לפני הסליחות דרשות. שם אתה רואה פרצופים חביבי. מדור המבול, מדור הפלגה. מדורו של נמרוד, של אוק מלך הבשן. אני אשאו לך חבר'ה, מאיפה הם הגיעו? והם באורות, חבל על הזמן, באורות. אני עושה איתם סליחות. כמו שהייתי פעם, הזמינו אותי פעם לדרוש בצבא, סיפרתי לך לפני שנתיים בערך, אני הרבה דרשתי בצבא, אבל אז היה בסליחות. אתם יודעים, בצבא הכל בראשי תיבות. אז החסבטים ביקשו מהמש"ק דת, חסבטים זה חוזרים בתשובה. הם ביקשו מהמש"ק דת, זה שרי לדת, להביא רשש. רשש כאילו זה אני, רב שימסור שיעור, זה רשש. והוא אישר להם את זה, והביא להם גם את הממ"מ, ממ"מ זה מחלק ממתקים. ואז הגיע הרשש. כן, הרשש, הט. את אותך בקיצור הגעתי עודיי אני מגיע אני שאלתי אחד הצעירים תגיד לי רבן אפשר לדבר פה חבר'ה צעירים עשיתי לדבר איתם על שמירת העיניים על השבת היה שם 150 חיילים ו-200 חיילות אמרתי זה הזמן לפרק רציתי לזרוק לימון לזרוק רימון ולברוח בא לי אחד הבעלי תשובה אתה יודע חייל בעל תשובה אמר לו רבנו תפרק אותנו אחי תעיף לנו את הפוני אפילו שאתה אין לך פוני כבוד הרב לא נורא זה לא מעקב חששתי מדין ערבות איך אני אעיף להם את הפוני ולי אין פוני כן הרי מי שיצא מוציא אדם שלא בערבות לא בדין כן סוגיה ארוכה ראש שנה כ"ח עמוד א' מרן ותף קוף פי זין רבותיי שימו לב טוב התחלתי בעשר ורבע ככה מרוב שהיה זרימה עם החבר'ה הצעירים, פירקתי אותם רבותיי, פירקתי אותם, שלחתי אותם לגיהנום, לכף הקלע, הוצאתי אותם בגלגול, הורדתי והחבר'ה אש, אש, והיה זרימה רצינית, הגיע רבע לאחד, סיימנו, נתתי להם ב-12 שאלות, רבע לאחד סיימנו בא לי אותו בעל תשובה חסבת, אמר לו רבנו, באמא שלך יש מצב סליחות כפרה עליך נשמה? עשית לנו סליחות, אמרתי לו א' זה לא כלול במעטפה ב' מה דעתך על א' ג' אחרי שיסודר א' וב' יש מה לעבור לד' היי אני צוחק בוא נתחיל מה אתם רוצים יש פה אשכנזים או ספרדים אני אעשה לכם אשכנזים או ספרדים אמר לה הרב רובם ספרדים פה אחי אצלנו בספרדי טוב אני יותר קל לי קהילה עשי ספרדית אנחנו מפעלים ספרדי התחלתי עכשיו אני רגיל לסליחות של בני ברק אתה יודע ברגוע בבני ברק אתה יודע מעבירים לו אוטומט הוא בא מעביר לו אוטומט, עננו, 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 עד שמישהו צועק לו, צדיק מה, עברנו כבר לעננו, אה, מכילה, עננה, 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 מי שם לב לסידוד, בדיל ויעבור, יעבור, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, כאילו אוכל השמולות, בדיל ויעבור, השמול רבותיי, התחלתי איתם ככה, אתה יודע, והם הראשון של הסליחות, כולם באים באורות, אבל אתה יודע, אחרי כמה ימים, יש לך 200 איש ואין מניין. אתה רואה את החזן על התיבה מתחנן שמישהו יגיד איתו, וירד אמוני וכולם בתוך הענן, הוא מתחנן, והתייצב, חבר'ה, לעמוד עם ראשם, אל תשאירו אותי לבד ג'ונם, לא משאירו אותי בתיבה פה. רבותיי, רבותיי, מצב קריטי. אני הייתי בטוח, זה העניין. התחלתי את הסליחות רגיל בקטנה, ואנחנו נברכם עד עבד עולם. הללויה, התגדל והתגדל. איך שאמרתי שמי רבה, פתאום כל החיילים. אני הייתי בטוח, אמן! הייתי בטוח נפל רימון בשטחים. הגיע המני שמי רבה, המפקד אף לא אספם. איזה אש, רבותיי, הגיע ויעבור, אמוני, על פנה וקרא, אמוני? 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 כאילו שואלים שאלה, אמוני? כאילו אתה פה? אמוני? כאילו קורא לו.
עכשיו אני חצי צוחק, חצי מתבלל. איזה אש, רבותיי, איזה אש. איזה אש. התחלתי, רחמנא יתקלן, כי עמד אברהם רחי, מה פתאום, כולם. בדיל ויעבור. עבור לבדיל 30 שניות, היית באל מלך כיסא רחמים. רבותיי, שימו לב טוב, הגעתי לפיוט אחרי הוויבור האחרון. בזוכרי על משכבי זדון ליבי ואשם אקומה ויבוא אל בית אלוהי ואדומה ואומר בנושאי יין ותחנוני אל שם. אתם שרים את זה? אתם יודעים איך הם שרו את זה? בזוכרי, מילה מילה, על משכב. אני הסתובבתי לראות איך זה הולך מאחורה בביוט, בזמון. ניפלנה, ניפלנה, אתה יודע, תחיל מדינת ישראל. כל הכבוד לצהר רבי ויקטור עליו השלום. רבותיי, תראה מה קורה לעם ישראל עכשיו. בא השם יתברך ואומר למשה רבנו, משה, משה, תגיד לפניי כסדר הזה, כל פעם שיגידו לפניי את הסדר הזה, אני מוחל להם על כל הבנות. ברית קרותה ליג מידות, שלא חוזרים רקם. מוריי ורבותיי, יאי, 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 שואל הספורנו, גם דעת זקנים. מה יש ביג מידות? השם, השם, אל רחום וחנון. מה יש ביג מידות? שהשם יתברר, נגמר, ברית קרותה, נגמר. מה יש? מה, חסר תפילות יפות? מה, אתה בא להגיד לי שיג מידות זה יותר מ-18? למה להגיד להם ברית קרותה ל-18? שכל פעם שאומרים לפני 18, אני מוכר להם. ברית קרותה, לאל אדון על כל המעשים. אתם יודעים מה זה אל אדון על כל המעשים? וואי וואי, מי שקצת בקיא בספרי חסידות. אצל החסידים האדמו"רים הגדולים שמגיעים לאל אדון על כל המעשים, בחיות, אל אדון על כל המעשים, ברוך ומברא בפי כל הנשמה. יש את הכל ידוך בשבת, הרבי הגדול מקריצ'נף אמר שכולם מדברים מהניסים והמופתים שלי, אבל אף אחד לא מדבר שכשהייתי מגיע בתפילה להכל ידוך והכל ישבחוך והכל יבורן קדוש כהשם, הגרטל שלי היה מזיע, הגרטל, הגרטל, מרוב שהיה מתלהב בתפילה, הגרטל היה מזיע, הגרטל, מספרים על הניסים ועל הנפלאות שעשיתי, הגרטל היה מזיע. עד כדי כך אחרים מכירים. סבק הרבי יג מידות, חסר תפילות יפות? חסר דברים יפים? זה לא אחת מהתפילות הרציניות, התפילה הכי רצינית בשנה, תפילת הנעילה, רבנו אריזה אומר שיש 4 תפילות ידועות, מוסף של ראשון הרבה, מוסף של חג שבועות, ערבית של ליל הסדר ותפילת הנעילה למעלה מכולם. ערבית של ליל הסדר למעלה מכולם. אז אם כן, מוריי ורבותיי, ישראל, תפילת הנעילה מלמה לכולם, הוא כותב במערכו, המערכו אומר שבתפילת הנעילה אלוקים מוריד את הכתר. תפילת נעילה, רבותיי, אלוקים מוריד את הכתר שלו, קוטט אותו דק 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 ונותן אותו לעם ישראל בפה. נותן את זה לעם ישראל בפה, קחו את הכתר שלי, עד כדי כך, יורדים מהכתר, תפילת הנעילה זה עולם. לא, לא, ברית כרותה ליג מידות שלא חוזרת ריקה. יש פה משהו מיוחד. מוריי ורבותיי, על מה שאמרנו ועל הדרך שהסברנו, זה נפלא, נפלא ביותר. כתוב בספורנו, ראיתי את זה בספר של הרב יעקב הדס, כתוב בספורנו שהרגע של הדבקות שהיה אי פעם בכל דורות עם ישראל, זה אותו רגע שמשה רבנו נפגש עם השם יתברך ואמר לו, הרי אלוקים, הראני נא את מה? את כבודך. ריבונו של עולם, אני רוצה לראות כבודך. יש בזה הרבה הרבה הסברים. יש שאומרים שמשה רבנו ביקש לראות את פניו. מה אפשר? אתה אומר לו, ריבונו של עולם, יהודי בצרה. כשיהודי בצרה, הוא לא רואה את הישועה. תן ליהודי, כבר שהוא בצרה, שיראה את הישועה. הרי נא את כבודך, אני רוצה, אין בעיה, שתיתן צרות, תיתן איסורים. אבל שבן אדם בתוך האיסורים יראה את הישועה. ולא מכילה, לא, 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 לא. וראית את אחוריי, מה הפשט? אחרי הצרה ואחרי המכה, תסתכל אחורה, תגיד, הכל היה לטובה. וראית את אחוריי, אומר לך, אתה סופר, וראית את אחוריי, אחרי המכה אתה תראה, אבל פניי לפני המכה לא יראו, כי אם כן, מה הבחירה, ואני חוטי לך, אם כן, אתה לא צריך בכלל להיות בעולם הזה. בעולם הזה זה עולם של ניסיונות, ולכן דווקא את פניי, אבל ראית אחוריי, אבל פניי לא יראו. זה הסבר של החתום ספר. אבל רבותיי, אומר הספורנו, שיהודי מבקש מהשם, אלוקים, אני רוצה לראות אותך. אלוקים, רק אותך. ואלוהי כי ידידים, בטחתי, לא יירא. מה יעשה אדם לי?
עלי אלוהים נדריך אשלם תודות לך. רבותיי, רגעי דבקות, איך אמר פעם בעל התניה? אומר בעל התניה, בתפילה, באמצע תפילת פסוקי דזמרה, אומר בעל התניה, ריבונו של אלוהים, ריבונו של עולם, אני לא רוצה את הגן עדן התחתון שלך, וריבונו של עולם שלא תטעה, אני גם לא רוצה את הגן עדן העליון שלך, ריבונו של עולם, אני רוצה אותך בעצמותך. אני לא רוצה את הגן עדן התחתון שלך ולא את העליון, אני רוצה אותך אלוקים, אותך אני רוצה, אותך בעצמותך. שרבנו ראה רק את השם יתברך, הוא ביקש את השם, הוא ראה את השם. אומר הספורנו שבושה רבנו ביקש, אראני נא את כבודך, אמר לו השם, וראית את אחוריי, פנה אליו עוד אחד, מה הראה לו? קשר של תפילין, אומרים את זה בעדים סבירות, קשר תפילין הראה לעניו, תמונת אדוני לנגד עיניו. קשר תפילין נראה לענב, תמונת השם נגד ענב, מה פשט? מה פשט? קשר תפילין נראה לענב, אם הוא אומר את הקשר של התפילין, תמונת השם נגד ענב. מה זה קשור קשר תפילין לתמונת השם? הוא יראה לו עוד את האחוריים, מה פשט? הרבה ישראל, מסביר הרב ויינטרופ, אחד מגדולי עולם. אתה יודע, בקשר של תפילין יש אחד ארוך ואחד קצר, נכון? מה עשה לו השם יתברך? בוא נדע, זה נראה עשיר וזה אני, זה נראה גבוה, זה נראה נמוך, זה נראה יפה, זה נראה מכוער. תדע לך, זה הכל קשר אחד. הוא פתח לו את הקשר וראה שהכל זה אחד יחיד ומיוחד. היה עובד ויהיה. אומר הספורנו, שולם כבוד הרב, נקבל ברכה את מורנו ורבנו הגדול והמתוק, מתוק האור, מתוק האור של הרב. אני סיימתי את דבריי רבותיי, זה נזכור את הספורנו. אומר הספורנו, בגלל שהרגעים הללו היו רגעי דבקות הגדולים ביותר, שום נברא בעולם הזה, בשר ודם, לא הצליח ככה להידבק באלוקים. בגלל הרגעים הגבוהים האלה, בעולם נצר את הרגעים האלה, ואמר לו, ברית כרותה על יג מידות, שלא חוזרים מכם, שם יזכה את כולנו להידבק בהשם יתברך. זה היסוד של אלו, להגיע לרגע הזה, שאדם עוזב הכל, ואחד יחיד ומיוחד מול העיניים, נזכה ללמוד ולמד, שמור ולעשות כתיבה וחתימה טובה, הצלחה גדולה במערכה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.